שזה, תראי, מה למדתי משימון? מה יש ללמוד? 20 שנה אנחנו חברים. קצת אסטרולוגיה, אבל... תמיד להיות ענייני. תמיד לדבר על העניין. אוקיי, ערוץ 20. ראש מפלגת הענייניות. יושב ראש מפלגת העבודה. זה אבי גבאי מחולל שר חדשה. נתניהו אמר לרב כדורי שהשמאל שכח מה זה להיות יהודים. מה השמאל עשה בינתיים? השמאל שכח מה זה להיות יהודים. תגיד לי, אני, האמת, הולך ימינה, אני כבר לא יודע. וואלה, אני לא... אבל מה יהיה בשמאל עם זה? אני צריך לראות, א', אני חושב שהם השתקו, ב', אני רוצה לראות את הציטוט. אני לא... זה מהארץ. הוא מחק. הוא כבר מחר. רגע, לא, לא, הוא אמר זה אני, אני, זה הרבה יותר, הוא הרחיב על זה. אריאל אמר זה מהארץ, אני רוצה לשאול אותך, הארץ עכשיו זה, אנחנו מסכימים לקבל מהארץ ציטוטים? גם מ-Ynet, לא יודעת. אתה לא מוכן להקשיב לזה ונגיד שהוא אמר את זה. אתה מוכן להתייחס? אבל לא נגיד, הוא אמר את זה. זו אמירה לא חכמה. כמו שאמרתי שביבי לדעתי דיבר שטויות באותו של הרב כדורי, גם זה. אני 18 שנה. אבל דרך אגב, זה סימן לגדולות. אמרת שאתה לא רוצה זה? אתה נבחר אחרי זה לראש ממשלה. נכון, ביבי הפסיד. 18 שנה, 18 שנה אחרי שנתניהו אמר את האמירה הזאת, יצר מאומה רבתי, שימו אותו בהסתה, שימו אותו שהוא מגנה קבוצה שלמה, קם יושב ראש מפלגת העבודה ואומר את אותה אמירה במדויק. הוא אומר נתניהו, צודק. עכשיו, מה זה אומר? זה אומר שנתניהו ראה לפני 18 שנה את מה שהיום כאילו הרבה אנשים מבינים. או ששני האנשים האלה מסיתים נגד אנשים. אולי גם זה יכול להיות. גם גבאי? אולי גם אבי גבאי. הוא בראש העבודה. הוא טקטיקן פוליטי. הוא טקטיקן פוליטי. תסתכל. כולכם יכולים להירגע, כולכם טועים. כמו שנתניהו, לא, לא, יש איזה משהו שמשתמשים באיזה משפט מתוך משפט ואז תולים עליו, זה קולב קטן מאוד ותולים עליו מעיל מאוד גדול. נתניהו לא התכוון באמת לניתוק מהיהדות, שחלק מהערכים שגם גבאי הרחיב והתייחס אליהם, שהוא אמר, השמאל מאוד התעצבן מהמשפט הזה, ועשה גם כן את זה, אמר, אנחנו ליברלים, אנחנו לא יהודים. הוא הרחיב, היה קונטקסט גם ללחישה המפורסמת של נתניהו באוזנו של הרב כדורי, וגם לנאום של גבאי, והנטייה הזאת, אנחנו הפאנל הזה, שאנחנו מורמים מעם, אבל תכלס, לא מתאים לנו לקחת משפט אחד, לסרס את המשמעות שלו, לא להתייחס לקונטקסט הכללי שלו. אבל זה נאמר, עירית, את יכולה לעשות כמה קונטקסטים שאת רוצה, הוא גם לבש מעיל לדור. שאבי גבאי מנסה לברוח מקהל מרץ שמאל עבודה. כן, לא מתעלם. זה הקונטקסט. והוא כל משפט אומר איך הוא יברח משם כדי להביא את מצביעי כחלון. זהו, אין משהו מעבר לזה, איתן?